אולי תתני הוראות מדויקות. להמציא קסם זה מאוד בעייתי. זה צריך להיות קסם אמיתי? אבל להמציא פטנט קסם. משהו שלא קיים, יכול להיות כדומה, אבל לא קיים. זה שמנסרים, אבל הפעם שזה... איך מציגים אותו? זה אמור להיות מה? רגע, מציגים או מגישים לך אותו? עיון? מה זה באסר? לא, זה צריך להיות אמיתי. אמרתי מה זה לא יכול להיות. איך מגישים לך אותו? לא הקלפים הרגילים האלה שמשחקים איתם. איך אני חלק מזה אבל? איך אני מחזיק? זה האתגר. לא, זה לא האתגר. אחרי שיש לך רעיון. לא זה האתגר. בשביל מה הבאתי את הסרט הזה? בשביל לתת לכם אינספיריישן, השראה. בסדר, אבל זה... כן. אומרים לא. וואו, זה לא לרעי. מה זה להמציא קסם? בשביל מה אתם בקורס הזה? לא לקבל מה שאפשר לקבל. ללמוד קולנוע. ללמוד. שאני מאוד מעריכה. בלי ויקיפדיה הייתי עבודה. עוד דבר אני הולכת לוויקיפדיה. אז לא, משהו שאין שם. אין איפה. אבל... לפתח את הדמיון. להמציא משהו חדש. ואני אעזור לכם. ולא במה, איך להמציא קסם? אבל באיך כן. איך אני מגיש לך את זה? מה? איך מגישים לך את זה? בוא תשאל אותי בארבע עיניים, אני אסביר לך. למה? זה סוד? תגידי לכולם, כולם לא יודעים. מה? איך מגישים? איך? אופן הגשה. כן, לשרוד. נותנים לי את זה או בקופסה או במשהו אחר. אבל אם הקסם הוא לא יכול להיות בהגשה. אם נגיד הקסם הוא ככה, הנה. אם נגיד אני ממציא קסם של להפריד אצבעות. לא, אבל זה... מה זה להמציא? איך אני מגיש לך את זה זה? צריך להיות, נתתי לכם דוגמאות שלא, אבל אפשר לעשות... אז אולי תגידי מה כן. אני מגיש לך ומסביר לך דוגמאות שהקסם שלא. זה לא קסם. מה? כן. לא, אבל זה צריך להיות משהו שאפשר לבצע אותו יותר מפעם אחת. אבל אם רק אני יכול לבצע אותו? מה? אם רק אני יכול לבצע אותו? אם רק אני יכול לבצע אותו. זה הקסם. אז זה יהיה מאוד מיוחד. אבל איך אני אגיש את זה? תגיש את עצמך. הנה, עכשיו הראיתי לך קסם, זה לא תופס? תדבר איתי, אני אראה לך איך להגיש את זה. רק אם הוא רשום. אם אני לא אנחש, זה יהיה עוד יותר טוב. יש עוד שאלות רציניות? איך ממציאים קסם? שאלה שיבוא אליי. שאלה. כן. כשאת אומרת להמציא קסם, זאת אומרת שאם אני מביא כובע ומוציא ממנו שפן זה לא קסם. שזה כי המציאו את זה כבר. מה זה להמציא? לא בשביל להגיש לי. לא, אבל מה זה להמציא? לא, אם תוציא ממנו חולדה. אבל... מה שאתה אומר, עוד אפשר לעשות אותו, רק הוא לא... אני אגיד לך אחר כך, אבל הוא לא מספיק אורגינלי. אבל יש לך שם רעיון. בטח שיש לי רעיון, כל הקסמים זה אותו דבר, מעלימים דברים, מוציאים דברים. השאלה... לא, באמת. תשאר, אני אסביר לך. בוא נראה אותך מוציא כובע משפן. כל מי שרוצה לשאול שאלה, אף אחד לא מבין את המשימה. המשימה היא כמו משחק, אבל לא, זה קסם. אנחנו יכולים להסביר אותו שרוצים לבצע אותו במציאות. זה צריך לפעמים זה לעשות תלוי אותו, בזרזות אבל... ידיים, אם אין לי את הזרזות ידיים, איך אני מבצע אותו? תראה, אתה צריך לחשוב על משהו אורגינל. שאמרתי אתה לא צריך שלא. זרזות ידיים. אם אתה קונה את הקלפים האלה שמשחקים איתם, כן? נעזוב את הקלפים בצד. רגע. אתה אל תגיד, תעזוב את הבנת עם הקלפים. הקלפים מה שקורה? אתה קונה אותם בחנות, קורא את ההוראות, ואז משחק איתם, כן? נו, כן. טוב, אז אתה לא משתמש בקלפים, אתה עושה משהו אחר, ואני אמורה להבין את זה. תקציב לזה. מה? אפשר לעשות, אם זה כל כך מסובך, אפשר לעשות. תגיד לי, אני סטודנט אני. אבל... קודם כל אתם מפחדים. קודם כל, אוי. אתם רק רוצים נוסחאות. כמו החמור שהולך בתלם, להבדיל. יש שם קסמים גם. אתם מפחדים לצאת מהקופסה. אף אחד לא מפחד. אין בעיה לצאת מהקופסה, אבל בשביל לבצע קסם צריך להיות קוסם, צריך חודשים או שנים של אימונים. אשכרה שני. אחד לא רוצה שאנחנו נבצע קסם. תחשוב על משהו, ואם יש לך בעיה לדבר איתי. אני לא אגיד לך, אבל אולי אני אוכל לעודד אותך לחשוב לבד. כל מי שיש לו כזה בעיה, שישאר.
לכולם יש. הנה, אנחנו פה. אנחנו פה, תמשיכי. כולנו נשארים. אנחנו מבינים. טוב. יש לכם לפחות כמה ימים בשביל לחשוב, בשביל להכין תפילות בשבילי. תחשבו על דברים שאתם אהבתם. אם אוהבים זה יוצא הרבה יותר טוב. תחשבו על משהו מפתיע. אני יכולה לתת דוגמה אחת קונקרטית של מה כן? זה צריך להיות לא סתם משחק. משהו מפתיע. לא מה לא, מה כן? דוגמה של כן. רציתי להגיד מה כן. אז תגידי ואת זה לא נעשה. מבטיחים לא להשתמש. כן. דוגמה אחת תמציא עכשיו איזשהו כן. טוב, לא, אני לא אגיד מפני שמישהו יוכל אולי לרצות לעשות את זה. מה הסיכוי שתחשבו על אותו לא דבר? יעשה את זה. אין סיכוי. זה לא פייר. יש דברים שתחשבו בתור ילדים. מה הפתיע אתכם? מה אמרתם וואו, איך זה פועל? זה לא משחק, זה כמו משהו מפתיע טריק. זה לא חייב להיות הפרפרים. זה לא חייב להיות השפן שמוציא מהכובע שמישהו אמר. אבל זה יכול להיות דבר שזה הבן דוד הרחוק שלו. תחשבו על משחק שאתם ממציאים. רק זה קצת יותר ממשחק. זה משהו מפתיע, משהו קוסם, משהו איך עושים את זה. אני אתן רמז אחד, אבל לא יותר. עושים הרבה דברים עם מראות. עם מה? עם מראות. עם מראה. אוקיי? מאיפה נביא מראה? אבל אם אני צריך בן אדם בשביל הכסף. זה רק אחד מהם. אפשר לבצע את זה עם עוזרת? תדמיינו. זה אתגר. זה 58 נקודות. אוי ואבוי. לא, זה צריך להיות 58 ו-40 זה 98. למתי זה? לא הבנתי. אין לה זמן משהו. 40 ו-60 זה 100, קצת חשבון אני עוד זוכרת. אז זה 58 נקודות, ועוד 3 נקודות זה הבונוס, זה משהו אחר. זה לא יוצא 100. מי שרוצה 100, יעשה את הבונוס. 58 ועוד 3 ועוד 40 זה לא 100. 98 זה המקסימום אם אתה לא רוצה בונוס? אז בשביל 58 נקודות אני יכולה לצפות למשהו, לא? 58 באמת. אם בשביל 40 עשיתם עבודות של מרחוק לראות יפות, אז עכשיו יש אתגר להמציא משהו חדש. להמציא. ואם הוא מספיק טוב, תוציאו עליו פטנט. מה פטנט? 75,000 שקל? לקחנו רק לשים את זה היו שם. דברים, אבל היו דברים מעולם. זה בטוח. אתה אתה עובר? עלה לי 100 שקל להשמיע עבודה. מתי מגישים? תהנו, למתי צריך להגיש? מגניב.